שבוע תכנחת ארכרני הקורתי ואיתה דה עליי תת וידאו גם היצרת ארכידה רוצה גם היצרת תתנבא זה הרי סימבולו מה שרוצה דה עצרת כבר ערס תס וכן ורסות אשבר כמות הווידאוס דה רוצה פה ניאק או תתאווי סימקו ועדמי מובע תגיד פונדה פית תמה שבא ושבא Μπορείτε να με βρείτε με τρεις αμύς της τάκης, με φύτο πεπίτ, κάρκ,